איך אנחנו יכולים להיות רגועים לתת לילד הקטן שלנו לאכול משהו לפני שאנחנו יודעים אם הוא אלרגי אליו? הכי לגיטימי בעולם לחשוש מהדבר הזה. באמת אירוע של אלרגיה יכול להיות מסכן חיים, אז אנחנו לגמרי מבינים את החשש. דבר ראשון, אין לנו באמת ברירה. אנחנו צריכים לתת לילד שלנו לטעום, וזאת תהיה הדרך היחידה שלנו לדעת אם הוא באמת אלרגי או לא אלרגי לדבר הזה שנתנו לו. הדבר השני, זה שבאמת לפי כל ההמלצות הרפואיות, צריך לתת לילד לטעום בהדרגה את הדברים ולהפריד את המזונות, ככה שגם אם תהיה תגובה אלרגית, אנחנו נדע ממה היא נבעה ונדע ממה להימנע בהמשך. ודבר חשוב ממש זה להבין שהרבה פעמים התגובה הראשונה לאותו אלרגן תהיה תגובה קלה. מה זה אומר? שא', אנחנו יכולים פשוט פחות להילחץ, גם אם יהיה תגובה אלרגית, היא כנראה תהיה קלה. זאת אומרת שלא פעם ראשונה שניתן לו את הדבר הזה, יקרה איזה אסון. שוב, לרוב, לא מתחייבים, אבל ככה זה הרבה פעמים. והדבר השני שזה אומר, ברגע שלילד שלי היה איזושהי תגובה אלרגית, ללכת לרופא ילדים, להימנע כמובן מאותו מאכל שגרם לתגובה הזאת, ומעכשיו לקבל הכוונה רפואית של מה אני עושה אם זה קורה שוב. אנחנו לא נזלזל בזה. גם אם היא הייתה קלה, אנחנו נערך כדי שאם תהיה עוד פעם כזאת, נדע לתת את המענה. רק בריאות.